היי חן, ברוכה הבאה לפודקאסט שלי. אני מאיה, בת 12.5, ואני לומדת בבית ספר שחף בעמק הירדן. אני ממש שמחה לארח אותך, כי לשתינו יש מכשירי שמיעה, והיה לי מסקרן להכיר עוד ילדה בגילי שעוברת דברים דומים. אז תודה שהסכמת להתראיין, ואני ממש שמחה שאת פה. איפה את לומדת? בנעם בנות. מתי התחלת להרכיב בפעם הראשונה את המכשירים? נראה לי בגיל 2 או 3. וואי, אצלי זה כבר לפני 12 שנה. איך הרגשת בפעם הראשונה ששמת אותם? אני לא יודעת, הייתי קטנה. לא, אבל איך הרגשת? זה כאילו היה לך נוח, לא נוח. כי להתרגל לזה בגיל של גן זה קשה. כן. גם אני מהגן. מתי בפעם הראשונה הבנת שאת שומעת קצת אחרת מאחרים? בכיתה A. כיתה ה', וואו. מה הכי עוזר לך במכשירי שמיעה ביום יום? שמדברים איתי בקול גבוה, ולא כאילו מספרים לי סוד, כי זה לפעמים אני לא שומעת ולפעמים אני כן. וואי, כן, אנחנו בדיוק אותו דבר. יש דברים שקצת קשים לך יותר בגלל הלקות שמיעה? שיש הרבה רעש מסביבי. וואו, זה בדיוק אותו דבר. איך חברים בבית ספר מגיבים לזה בעצם? בכיתה A, שאני עברתי לנועם בנות, כי לפני זה הייתי בארליך, אז חלק שאלו אותי על המכשירים ואני עניתי עליהם, ואז אני הכרתי עוד ועוד חברות, וזה היה לי ממש כיף. קרה לך פעם שמישהו שאל אותך שאלה מצחיקה להגיד על זה? לא נראה לי. אני לפעמים מורידה את המכשירים כשיש הרבה רעש. איך זה אצלך? אני לא מורידה, אבל במכשירים שלי אני יכולה להוריד ווליום וגם להגביר. מה הכי עוזר לך להיות נגיד בטוחה בעצמך? שמקשיבים לי ועוזרים לי ולומדים איתי ביחד ומשחקים. קרה שפחדת שפעם אחת תסתכלו על המכשירים ולא יבינו מה זה? כן. וואו. איזה רגע גורם לך להרגיש שאת גאה בעצמך? פשוט כאילו גאה בעצמך, אחי. שכולם עוזרים לי ומשתפים אותי בדברים ולא משאירים אותי לבד בצד. זה יפה. יש ימים שבא לך פשוט לא לדבר על זה בכלל? כאילו לא להסביר לאנשים למה את שמה מכשירים? כן, שאני עייפה ובא לי כבר ללכת הביתה. מה נותן לך כוח שקשה לך? אותו דבר כמו שאמרתי בשאלה הקודמת, שמשתפים אותי ועוזרים לי בדברים. מי הכי תומך בדרך שלך? החברות שלי והמורות. יש משהו שלמדת על עצמך בזכות זה שאת מרכיבת המכשירים? כן, שבכל מקום יהיה רעש, ולא כל כיתה תהיה שקט בכל בית ספר. יהיה קצת רעש, אבל אני מתמודדת עם זה הרבה. וואו, אצלי בכיתה נגיד, נותנים לי פעם אחת בשבוע מורה פרטני עם מורת שמע, שזה מבחינתי הכי עוזר לי לשמוע ולהבין אחרים, וזה שנה שנייה שזה קורה. וגם יש לנו בכיתה מיקרופון, שנגיד אם עכשיו אני בלי המכשירים, אז יש לנו מין מיקרופון כזה שפשוט מדברים בשביל לעזור לי. זה דרך כן, ויש לי בכיתה אקוסטית כזאת. כן, וואי, גם אצלנו ככה, כן, כיתה אקוסטית. בדיוק. שידעו שמישהו בא, שיש לו בעיית שמיעה. מה הדבר הכי מצחיק שקרה לך עם מכשירי שמיעה?
שפעם אחת אני הולכת עם חברות שלי בקניון, ואז כל חנות שאני הולכת בה, שואלים אותי על המכשירים, וזה מצחיק אותי, כי כולם מחכים בתור, ואני צריכה גם להסביר על המכשירים, וזה מצחיק. לא כל דבר צריך להסביר, יש פעמים שלא חייב. יש פעמים שאפשר גם לבוא ולהגיד אני לא רוצה להסביר. או שאין לי כוח להסביר. זה קורה, גם לי אין כוח להסביר תמיד. יש פעמים לרוב שאני מוותרת על להסביר את זה. אם הייתי יכולה לעצב אותם איך שרצית, איך הם היו נראים? כאילו לעצב את המכשירים, איך הם היו נראים, לדעתך? בצבע תכלת כזה בעיר. אם הייתי יכולה להמציא מכשיר שמיעה משלם מושלם, מה היה בו? כאילו מה היית מוסיפה בו שאין כיום? שבמקום לעשות ככה, את מכירה את האוזניות האלה שעומדים ככה? כן, אני מכירה. אז זה. וואלה. אני דווקא חשבתי לכיוון של לשים אולי במוח. כאילו שאתה לא שם את זה על האוזן, אתה שם את זה בראש. שזה כמו שתל, אם את מכירה. כשהייתי קטנה, אז כל הזמן אני הייתי עוברת ניתוחים באוזניים. בגיל קטן זה היה מעצבן אותי ואין לי כוח לזה, אבל עכשיו אני יותר מבינה דברים על עצמי חדשים. גם אצלך זה ככה? אני לא חושבת שעשו לי ניתוחים. לא הרגשת בחיים ניתוח? עשיתי ניתוח לשקלול כזה. כן, שהיית קטנה עוד, ילדה יחסית. יש משהו שאת ממש אוהבת לעשות עם זה? לשמוע אם זה שירים. וואו, כן, לשמוע שירים זה הכי שווה. מה החלום שלך לעתיד? לעתיד הקרוב שיש לך? שכל אדם בישראל יכבד את השונה וגם את האחר. וואי, גם אני חושבת ככה. גם אני הייתי רוצה שזה יקרה ויום יבוא. אני מקווה שזה באמת יקרה. לי לפעמים קשה בכיתה שכולם מדברים ביחד, איך זה אצלך? גם לי זה קצת קשה, אבל אני יושבת בשורה השנייה, אז אני לפעמים שיושבים מאחורה אני מסתובבת, ואם אני לא מבינה אני שואלת אותם עוד פעם. אני פעם ישבתי שורה שנייה, בחיי שלא שמעתי כלום. אני שומעת רק בשורה ראשונה, באמת. עד עכשיו הייתי יושבת כל שנה בשורה שנייה, היום אני כבר שורה שלישית, כי זה הדבר שיכול לעזור לי. אני דווקא אוהבת שהמכשירים שלי הם חלק ממני. איך את מרגישה לגבי שלך? אני גם מרגישה שהמכשירים זה חלק ממני. את לא מרגישה את זה? לא, אני מרגישה שאיתי כל יום אני שמה איתי. יפה. כאילו סך הכל שנגיד אני מטיילת במקומות, אז אני הכי כאילו, זה כיף להיות עם המכשירים. גם את מרגישה את זה? נגיד? כן. נגיד בקניון הכי חייב את זה. כן. כן. יש מלא רעש. איך את מסבירה לילדים קטנים מה זה מכשירי שמיעה? אני יודעת שהם קטנים והם לא מבינים, אבל את נגיד מראה להם את זה ומסבירה להם מה זה? כן. אני פשוט או לא מסבירה, או מסבירה בקטנה. שזה הדבר היחיד שיכול לעזור לי לשמוע נגיד. מקצרת את זה, אני לא אוהבת להגיד משפט שלם לתינוקות. גם אני בקטנה, לא ממש להעריך. כן, אני מעדיפה להגיד את זה לילדים בגיל שלי, במקסימום. מה הדבר שהכי חשוב לך שאנשים יבינו עלייך? שאני לא שונה, אני מיוחדת. וואי, גם אני חושבת. אנשים צריכים להבין שאנחנו לא שונות. גם אם יש אנשים בעולם שמרכיבים מכשירי שמיעה, וזה הדבר היחיד שיכול לעזור להם לשמוע. אין דרך אחרת, והלוואי עליי שהדרך אחרת. תודה חן שהתארחת בפודקאסט שלי. ממש נהניתי לדבר איתך ולהכיר אותך יותר. אני בטוחה שהשיחה הזאת תעזור לילדים להרגיש שהם לא לבד. בסוף יש ילדים שהם לא לבד והם עכשיו יצפו בסרטון הזה ווואלה בדיוק יבינו את זה. כן.